מתי פעם אחרונה יצא לך לראות את עזה? בטלוויזיה או...? לא, במציאות. כשיצאתי. מה, כשהיית בן 14? מאז לא ראית את עזה? איזה אינטרס יש לי לבוא לראות את עזה? אתה מכיר את הנסת שרוצה לחזור לדירה שאלצו אותך? עכשיו לא נעים לי להביא אותך לפה. אה? כבר הבאת, נו. בוא נלך לראות. בוא. אחריך. בפעם הראשונה שפגשנו את ירון אברהם, הוא ביקש שניקח אותו לראות את ההרס בקיבוצי העוטף. הרס שבתרחיש אחר היה יכול להיגרם על ידו. במשך 5 שנים בעזה, כנער צעיר, הוא חונך על ידי ארגוני הטרור לשנוע יהודים ולמות כשהיד, עד שנמלט. אני הייתי אמור להיות אחד מאותם רוצחים, אנסים, שורפי ילדים שנכנסו לעוטף עזה ועשו את מה שעשו. יש לה ריח של מוות העיר הזאת. בכפר עזה הוא פוגש את שחר, בן הקיבוץ, שהזמין אותו לסיור. שלום וברכה. נעים מאוד, ירון. שחר, סו אחריי. זה ג'יבליה. זה ג'יבליה. זה ג'יבליה אימון. הם הגיעו תוך דקות משם. עשו פה הרבה מחבלים? מה שלי ידוע זה בין 300 ל-600. חוץ מזה, היו כאן הרבה אנשים שהגיעו בגל השני, שעזרו להם, סחבו, גנבו, בזזו, אנסו. אנחנו מתכוננים, אתה יודע, בתרחישים הכי גרועים, לחדירה של 2-3 מחבלים, 4 מחבלים. אלה התרחישים הכי גרועים שהתכוננתם אליהם? זה התרחישים הכי גרועים שצהל דיבר עליהם. אני עומד פה, אני מתאפק, אני מדמוד בעיניים לחשוב מה היה קורה. אם הקדוש ברוך הוא לא היה משנה את מסלול חיי, הייתי נכנס לפה, והייתי אמור להיות אחד מאותם חוטפים, אנסים, רוצחים, ואותי מרגיז, כי אני יודע איך הצד השני חושב. וכשאני שומע פה שהם מתכוננים לחדרה של 2-3 כשהם מדברים על השמדה כללית. זה מובן לנו שהצד השני רוצה לתכנן, זה מובן לנו שצהל ישמור עלינו. זה הנחת יסוד שלנו לאורך החיים כאן. אנחנו לא דמיינו בחלומות הכי שחורים שלנו שההפקרה תהיה כל כך קשה. אני אומר לך, בתור אחד שמכיר את הראש שלהם, הם ימשיכו ואנשים לא יתבלבלו. מה שקרה פה ב-7 באוקטובר, זה רק התחלה מבחינתם. כל המלחמה היא מלחמה דתית, זה לא משנה. אתה תגור פה, אז אתה תגור עוד כמה קילומטרים באשקלון, באשדוד, זה לא משנה, הם ירדפו. והם אומרים את זה, הם לא מסתירים את זה. אני לא יכול להגיד שאני לא מסכים איתך, אני רק מקווה שאתה טועה, כן? שיום אחד הם יתעשתו ויבינו ש... זה לא דרך לחיות. הפרק הראשון של סיפור חייו המטלטל של ירון מתרחש בלוד, כבן למשפחה ערבית ישראלית מוסלמית. משפחה דתית, קיצונית, הרבה ילדים. כמה? 18. באיזה מספר אתה? 12. משמעת מאוד קשה, מאוד נוקשה. הכל היה נראה לי שקר אחד גדול. כל העניין של הדת, תפילות, מסגד, הזקנים, הכל הצגה אחת גדולה. כי בצהריים נקבל מכות כדי ללכת להתפלל במסגד, ואחר הצהריים הסתובבתי עם תיק מלא בסמים שאחים נתנו לי כדי לפזר. אחד האחיות נרצחת כשאני בן 9, מה שנקרא רגע כבוד המשפחה. בבית? כן. מול העיניים שלך? לידינו, בחדר ליד. מה, אתה שומע צרחות? כן. עד היום היא מוגדרת כנעדרת. היא תשאר ככה לנצח. כלומר, אף אחד לא שילם מחיר על זה שנרצחה. ולא ישלם גם. אסור לשאול שאלות. שאלתי שאלות, מצאתי את עצמי בעזה. והמקום שבו היית, זה נמצא איפה? יותר, טיפה יותר בפנימה. ליד בית החולים שיפא. איך אתה מגיע לעזה? מה... לוקחים אותי, אחים, שמים אותי שם במסגד. משאירים אותי שם. ומגיע למקום, ושם... איך אומרים? מה זה הגיהנום הזה? אנשים חסרי רחמים,
כמה שבכיתי, התפעתי, התחננתי, לא משנה מה. תשוב, ילד בן 9, אתה מוצא את עצמך נטוש במסגרת כזה. לך תצא משם, אי אפשר לצאת משם. אי אפשר לצאת משם. זהו, נגמר הסיפור. אנחנו העירו אותנו במסגדים, וסיפרו לנו, בזמן שישנו, מי האלה היהודים? סוג של ערפדים, צמאי דם, שבוזזים, אונצים, רוצחים, גונבים. ברמות צנאה, כשהיהודי הוא הדבר הכי שפל. האויב מספר אחד. גם מבחינה דתית הוא תמה. שני ילדים שחשדו בהם שהם קיימו יחסים וערפו להם את הראש מול העיניים שלנו. בני 13. עכשיו בוא תגיד לי למה להרוס לעשות אתם שלום. אני פעם ראשונה שמישהו שם לי מראה בפנים שאומר לי, הם שמה, לא משנה מה תעשה, אני אתן לך פרחים, הם יחתכו לך את היד. אני אשאל אותך שאלה, למה צריך לקחת ילד בן 14? אני מדבר על עצמי. בן 14, כמה קילומטרים מפה, מרכז עזה, בית קברות. לשים אותי בסביבות השעה 3 בבוקר, אני ועוד 10 תלמידים, שאנחנו צריכים לרדת, דמיין את הרגע הזה שאתה יורד לקבר אמיתי פתוח, והם עומדים מעליך והם קוראים לך פסוקים מהקוראן כדי שתרגיש את הרגע הזה שהנשמה עולה למעלה ומציירים לך איזושהי תמונה שילדים יוצאים משם, הם רק רוצים להיות שהידים. לא, זה מטורף. אני לא מאמין שכולם כאלה. לא יודע, אותי השיחה הזאת היא... קשה, היא קשה. מעציבה, מעל הכל. היא קשה. אתה מצייר מצב שאין תקווה. השכנה שלי בדו נרצחה, שכנים שלי ממול נרצחו. מסביב לבית שלי, כל בית שני קרה משהו. אנחנו הסתתרנו, אנחנו לא היינו בעלי הבית, היינו העכברים בתוך המחילה שהחתול יושב מעלינו. אין שום דרך שאני חושב עליה להסביר את מה שהיה כאן. הטירוף הוא מוחלט. אפשר להיכנס? תיכנס. הם גרו פה? הם גרו כאן, הם נרצחו כאן. אני לכאן לא נכנס. אני יודע שאם אני הייתי נכנס לפה בתור אחד שהגיע משם, הייתי רוצח אותם רק בגלל מי שהם, רק בגלל שהם יהודים, זהו, זו הסיבה היחידה. אני לא זוכר שאי פעם במסגדים דיברו איתנו על כיבוש, דיברו איתנו על יהודים, על עניין דתי. נכנסו לעוטף, אז רצחו אנשים. למה המשיכו להתעלל בגופות? למה עשו את מה שעשו? אלה הסיפורים, אחד לאחד, מה שאנחנו שמענו במסגדים, שזה מה שהיהודים עושים כל לילה, למוסלמים, לנשים, לילדים, לילדות, חוטפים, אונסים, שורפים, רוצחים, בוזזים, גונבים. היהודים חלק ממשפחת השטן, וכל הסיפורים האנטישמיים על דם ורצח, כי היהודי הוא במקור שלו במשפחת השטן. אחרי 5 שנים במסגד בעזה, כשהיה בן 14, קיבל ירון החלטה. הוא מצא הזדמנות ונמלט לדרום הר חברון. משם נדד בין לוד, אילת ותל אביב, נער חסר בית, ישן בבתי קברות, מחפש מקום שאליו ירגיש שייך. זה המקום היחיד שיגן עליי, כי אף אחד לא יחפש לי בבית קברות. אוכל, תעצה, מחפש בלילות, בחיזבל, שריות, דברים כאלה. יהודים שפגש באילת הושיטו לו יד וליוו אותו בחייו החדשים. הם עזרו לו להגיע למרכז לנוער בסיכון של עמותת אלם, ובהמשך, להתגייס לצבא. ואמרתי, זה הדבר היחיד שאני יכול לעשות ולהחזיר לאנשים טובה על מה שהם עשו לי והצילו את החיים שלי. יש את הנועל, איזה נועל מעשה חשוד. אם מישהו מתקרב אליך, צריך לו לעצור. אם הוא ממש מתעקש, אז תראה באוויר. ואז לכיוון הרגליים. ורק אחרי שהוא הורג אותך, אז מותר לך להרוג אותו. זה פחות או יותר ככה ראיתי את זה. אני צחקתי למבקש לי בפנים, אמרתי, תגיד, אתה רציני? אומר לי, אנחנו יהודים. אנחנו לא הורגים אנשים. זה הרגע שעבד לעצמי, אני רוצה להיות חלק מהעם הזה. קדושת חיים ברמה כזאת, אני רוצה להיות שם. באתי במקום שחינכתי לקדושת המוות, מצאתי עצמי במקום של קדושת החיים. הוא התגייר, בחר שם חדש, יהודי, התחתן והקים משפחה. מבחינתו השינוי הושלם. זאת הבת השלישית שלי,
זה מיוחד, זה מיוחד. שאני מצליח ככה לבנות משפחה, ויש לי ילדות. ילדה שתזכה להיות בבית בטוח. שיגן עליה, שיגדל אותה, שישמח אותה. אני הרבה שנים לא רציתי להתחתן, כי אני בעצמי פחדתי. מעצמך? ברור. קרה משהו, לא, לא יודע, לא יבוא לי, אתה יודע, איזשהו פלשבק במשפחה. איזשהו משהו, זה פחד מאוד גדול. המקום הזה עוד יפרח בעזרת השם. אני מקווה. עוד יבנו אותו, אין לנו פציעה אחרת. אני רוצה לראות את החצרות פה, עוד פעם מלאים בילדים, צעירים שמסתובבים פה. הלוואי. זה הניצחון הכי גדול. זה הניצחון. אני מקווה לראות את כולם פה בבית. זו המטרה שלנו. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה.